אלוף שלום, רק חסר שהגברים של היום יתחילו לעשות בוטוקס בשפתיים. אז באמת יש היום בעיה רצינית מאוד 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 עם הגברים היום. משום מה, הם כל דבר צריכים אישורים. אתה שואל בן אדם מה השעה, הוא אומר לך, תחכה רגע, אני אשאל את אשתי, תגיד לי מה השעה ואני אגיד לך מה השעה. ממש ככה. אתה רואה אותו בתוך הסופר, מבועל, מפחד. וואו. עם הטלפון ככה, כן, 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 כן. אתה התחתנת עם אישה שאתה אוהב. אתה התחתנת עם בת זוג לחיים, שצריך להיות לך שם מטרות משותפות. קודם כל, מטרות כלכליות משותפות. אם אתם לא תהיו מסונכרנים, אתם לא תגיעו לשום מקום. אתם פשוט תדרכו במקום, ובסוף יהיה גירושים, כואבים, וכמובן, בגיל 40, בגיל 50, תגיד את זה טיפש הייתי, איך לא חסכתי. להפך, אם היית מבין את התפקיד שלך כגבר, התפקיד שלך כגבר זה לדאוג לרווחה של המשפחה שלך, להביא אותה למקום יותר טוב ממה שנמצאת היום. אז לא צריך לפחד לדבר. תקשיבי, ממי, אנחנו בכיוון לא נכון. אנחנו מרוויחים שנינו, סתם לדוגמה, 20,000 שקל, אנחנו מוציאים 30. אנחנו לא נגיע לשום מקום. בואי נעצור רגע, בואי נחשב מסלול מחדש. בואו נראה מה קורה איתנו. מספיק עם הבילויים, מספיק עם החופשות, מספיק עם היציאות, מספיק עם הבגדים בלי סוף, מספיק עם ההזרקות. די. מספיק עם הקוסמטיקאית כל שני וחמישי. אין לנו בית, אנחנו גרים בשכירות, אין לנו בית. אין לנו בית. תפסיקו לפחד. שבו ותדברו. אני לא מבין מה אתם חושבים שיקרה? מה אתם חושבים שיקרה? אתה תמצא את עצמך בגיל 40, בלי דירה, בגיל 50, בלי דירה, חי חיים אומללים, חיים שהלב שלך בתוך הגוף שלך יהיה כולו חמוץ, וצחק אותה בצוחק, וכאילו אתה נהנה, וכאילו כיף לך, וכאילו טוב לך, אבל אתה בשביל לחייך צריך 4-5 כוסיות. ואני רואה אתכם שותים. אני רואה אתכם שותים, ואני יודע למה אתם שותים. אתם שותים כי רע לכם. אתם משחקים אותה, שהכל מגניב והכל סבבה. אז שום דבר לא סבבה. אם אתה לא תהיה קמצן, אתה לא תקנה נדל"ן. הסיסמה מאוד פשוטה. תהיה קמצן, תקנה נדל"ן. זה הכל. מי שלא קמצן, אין לו נדל"ן. אבא שלך לא יכול לעזור לך, אבא שלה לא רוצה לעזור לך. אתה צריך להבין עוד פעם, אין לך על מי להישען, אלא אל בורא עולם. אלוהים נתן לך את השכל, את הכוח, תתקדם, תצליח בחיים. תתחיל לחסוך, תתחיל לקצץ, תתחיל לקמץ. אל תפחד, שב איתה, תדבר איתה, ותסגור את העניינים כמו שצריך, ותתחיל לחסוך. אם אתה היום גר, אתה והיא זוג נשוי, התחתנתם, אין לכם ילדים, אתם צריכים לגור ביחידת דיור. אין שום היגיון שתגורו בדירת 4 חדרים עם מרפסת במגדל, משלמים 7,000 שקל שכירות. אין שום היגיון, להפך, תגורו ב3,500, כולל הכל, תחסכו עוד 3,500 שקל, ו5 שנים חסכת 150,000-200,000 שקל. אתה התחתנת? אין חוץ לארץ, אין דבר כזה חוץ לארץ. אין, לא קיים. אתה יכול לנסוע לטבריה ולחזור באותו יום, זה מה שאני מאשר לך. אין כלום מעבר לזה. אין ללכת לאכול מסעדה על האש, בשרים, 500-600 שקל, אין דבר כזה. אתה פותח מנגל ועושה. כל דבר משפיע על ההון העצמי שלך. ואתם לא מבינים דבר מאוד מאוד חשוב, חברים. לכל הזוגות הצעירים אני אומר, לכל הזוגות המטומטמים אני אומר, כל הזוגות הדפקטים, שברגע שהסביבה תראה שאתם הצלחתם לחסוך את ה-150, את ה-200, 250 אלף, הסביבה תעזור. פתאום אבא שלה מוכן לתת 50, אמא שלך מוכנה להוציא לך פתאום איזה 100, פתאום הכל מסתדר לך. אבל ברגע שההורים רואים שהזוג מטומטם, כל היום מבלה, כל היום קעקועים, כל היום בוטוקס, כל היום הרמות והרמות והרמות וקוסמטיקאית ופנים וספרים, וכל היום תצוגת אופנה, מה, אפילו אם יש לאבא 1,000,000 שקל, הוא מפחד לתת לך. הוא מפחד לתת לך, הוא אומר, זה ילד משוגע, מה אני אתן לו?
מה אני אתן לו? זה ילד לא אחראי. וזה אני אומר לכם, חברים, עוד פעם, תכניסו לכם טוב לראש. ההתנהגות שלכם תראה לסביבה שאתם רציניים, הסביבה תשלים את כל מה שחסכתם. חסכתם 250, הסביבה תראה לכם עוד 150-200. בהבטחה אני אומר לכם. אבל אם אתם משוגעים, אז זה לא בעיה של אף אחד, אתם משוגעים. עוד קעקוע ועוד קעקוע, עזוב שזה אסור לפי התורה. עוד קעקוע ועוד קעקוע, וואלה, יש לך על הגוף 50-60 אלף שקל. מילא גם קעקועים יפים, מה זה קעקועים? לא קשורים לכלום. פה אתה רואה משולש, כאן אתה רואה ריבוע, כאן אתה רואה כאן וכאן וכאן. מה אתה רוצה להגיד? מה אתה רוצה להגיד? שאתה משוגע? מה אתה רוצה להגיד? לא הבנתי. פה קעקוע, פה קעקוע, פה... יש לך דירה, תקעקע את כל הגוף. יש לך דירה, לך תעשה גם בוטוקס בשפתיים, קיבלת אישור ממני. יש לך דירה, תעשה מה אתה רוצה. אין לך דירה, אפילו קעקועים מפרון אסור לך לעשות. אין דבר כזה, חברים. אין לך דירה, אתה חייב להיות קמצן. תהיה קמצן, תקנה נדל"ן. זה הכל. לא תהיה קמצן, אתה לא תהיה קמצן, אתה תגור בסחירות. אתה חושב שאתה לא משלם משכנתה, אתה משלם משכנתה של מישהו אחר. של זה שקנה את הדירה וצוחק עליך. ואומר לך כל שנה, השנה אני אעלה לך ב-200 שקל. השנה אני אעלה לך ב-200 שקל. לא טוב לך, אתה יכול להתפנות. שנה הבאה אני רוצה עוד 1,000 שקל. לא טוב לך, אתה יכול להתפנות. ואתה כמו מטומטם משלם לו את המשכנתה שלו. אתה משלם לו את המשכנתה ומשאיר לו גם עודף לבזבוזים. למה? כי הוא היה קמצן, הוא קנה דירה ושם אותך בפנים. אז תתעורר על החיים שלך כבר, תתעורר. כמה אתה יכול להיות מטומטם, תתעורר על החיים שלך כבר.